מתקבלים דוגמנות. שואלים אותי את זה המון. נכון? גם בסנאפ, ומישהי אחת ביוטיוב מאוד חמודה, יש פה כאן את התגובה שלה, תעקבו אחריה. וכן. אז בעצם דבר ראשון צריך דבר ראשון אתם צריכים ללכת להורים שלכם אחרי שאתם מחליטים שאתם רוצים דוגמנות, שזה החלטה קשה קצת. הולכים להורים, אומרים להם שאתם רוצים להיות דוגמנים, לא להראות להם את הסרטון הזה, אני מבקשת, בבקשה. אז אתם בעצם מראים להם את זה, ואז סורים פשוט חדר שלח אותי, ואז אתם פשוט באים אליהם, אליהם ככה, קודם כל שהם מסכימים, יופי. עכשיו הם צריכים לחפש סוכנות, ופה נראה סתם תמונה, שזה בעצם אומר, אני אגיד לכם מה, אני אוהבת את הסוכנות גוסי, אני שם, אבל אני רוצה לבדוק כמה סוכנות בשביל לבדוק מי יקבל אתכם, וגם אתם צריכים לדעת כמו שאמרתי בסודות של אתם דוגמנות, לדעת שידברו אתכם ויעשו אתכם דברים שיש בדבר שאתם לא רוצים, אז זה גם חשוב לדעת. חוץ מזה עכשיו אם אתם צריכים לחכות כמה שיותר סוכניות עד שמקבלים אתכם, יופי, תתחילו לשלוח חודשנים. חודשנים זה אומר קיר לבן, אור, כאילו בבוקר, ושיהיה לכם משהו שיחזיק את הטלפון או כל דבר אחר, שיצלמו אתכם אפילו. רק שהוא קיר לבן ואתכם מדברים, שאומרים את הפרטים לכם, שלום נגיד, שלום, אני אלעזר, אני בת 11, אני הולכת, אני רוצה מאוד להיות אצלכם בזה, משהו כזה. ואז מקבלים אתכם, ואתם פשוט עושים שבא לכם שם. רוצים שאני אעשה גם חלק, אני אעשה גם את חלק על מה עושים שהם מצלמים אתכם? תגידו לי.